אחד הנרצחים הראשונים במבצע הזה היה הדוד שלי, אופיר ליבשטיין, זיכרונו לברכה. אופיר לקח את הנשק בבוקר של יום שבת ויצא מהבית בשביל להרוג מחבלים. אופיר נפל בקרב בהגנה על עוטף עזה. לא זוכר אם אמרתי, אבל הוא היה ראש מועצת שער הנגב. הפיצוץ הזה מוקדש בשבילו. אופיר הגדיר את עוטף עזה כ-95% של גן עדן ו-5% של גיהנום. אני רוצה, לא כאקט של נקמה, אלא כאקט של הגנה על המולדת, להקדיש את הפיצוץ הזה לאופיר כאחד מהמאמצים להחזיר את עוטף עזה ל-100% של גן עדן, ולא ל-95%. אני מסייטת אוקיי? אני מסייטת אוקיי?